אהלן, אנחנו בשיעור הראשון של הדרכת וורד. אנחנו נראה קודם כל מה יש לנו פה. יש לנו כאן למעלה את האפשרויות, כאשר כל פעם שאנחנו בוחרים, אז את הבית או שפה, פריסת עמוד וכולי, אז הוא פותח לנו את האפשרויות בנושא הזה. אנחנו נעבור לאט לאט בסרטונים, לא על הכל, אלא על הדברים הכי חשובים והכי קריטיים. וכמובן יש לנו את הקובץ שנותן לנו לשמור, לפתוח קובץ חדש, להדפיס וכו'. וגם נותן לנו את המאפיינים שלו לגבי גם סטטיסטיקות, עמודים, וגם מתי הוא נוצר, מתי הוא שונה, ומי כתב את זה וכו'. למטה יש לנו את מספר העמודים, איזה עמוד אנחנו נמצאים כרגע מתוך כמה עמודים, וכמה מילים. שימו לב, שבאופן רגיל הוא כותב לי כמה מילים יש בטקסט הזה, ואם אני בוחרת קבוצה של מילים, אז הוא מראה לי כמה מילים בחרתי, 13 מתוך 35. כלומר, יש 13 מילים בחלק שצבעתי. אם אנחנו נלחץ על המילים, אנחנו נקבל את כל הסטטיסטיקות לגבי מספר העמודים והמילים והתווים עם רווחים, שזה מה שחשוב לנו למשל בשביל לראות כמה גיליונות דפוס יש לנו, כמה פסקאות ושורות. ואם אנחנו לוחצים על העמודים, אז אנחנו יכולים לעבור לדברים, יש לנו את החיפוש וההחלפה, שאנחנו תכף נראה אותם, הם נמצאים גם פה. כאן הוא מראה לנו שאנחנו כותבים בעברית כרגע. כאן יש לנו את הפלוס והמינוס, שבעצם מגדילים לנו את התצוגה, או מקטינים אותה. כאן אנחנו רואים איזה גודל תצוגה. כאן יש גם עוד דברים של תצוגה, זה פחות רלוונטי לנו, אני עובדת תמיד ככה. יש את הסרגל, אם אתם לא רואים את הסרגל, אז אתם מחפשים את הדבר הזה. לא חשוב. לא, סליחה, זה מוריד את הסרגל לגמרי, הוא מכניס אותו. הסרגל בעצם מראה לנו את המרחק מהשוליים, יכולים להזיז את הדברים ולסדר אותם. זה פחות מעניין אותנו כרגע. ונתחיל עם הדברים העיקריים יותר בבית. יש לנו אנחנו כותבים טקסט, והדבר הראשון שאנחנו רוצים בטקסט חדש, שאנחנו כותבים בעברית, הוא לשים לב לדבר הזה. הדבר הזה הוא מציג שהפסקה נכתבת מימין לשמאל. תסתכלו, אם אני אעשה את הפסקה הזאת ככה, זה נראה אותו דבר. אתם רואים, זה נראה כמו מימין לשמאל, אבל הוא כותב באנגלית. מה שאומר זה שאם אתם לוחצים נגיד על החץ הימינה, שאתם רוצים ללכת ימינה ולוחצים על חץ ימינה, זה הולך דווקא שמאלה. כי מבחינתו זה חוזר לתחילת השורה, והשורה היא מתחילה מכאן. כי הוא כותב באנגלית. הוא כותב לכם, הוא כותב באותיות בעברית, אבל הוא חושב שאנחנו כותבים באנגלית, ולכן אנחנו כאן, זה בכתיבה משמאל לימין, ואנחנו צריכים לדאוג תמיד שכשאנחנו רוצים להתחיל לכתוב ספר חדש בעברית, שזה יהיה על ימין, כיוון טקסט מימין לשמאל, ושיתחיל מימין, שיהיה מסודר ימינה, או מלא, על הכל, שיהיה ישר.
אני אוהבת ללכת על פונט אריאל. אריאל זה הפונט שלדעתי הכי נוח לקרוא אותו במחשב. פונטים נוספים, אתם יכולים כמובן לבחור איזה פונט שאתם רוצים, מה שנוח לכם לקרוא ולכתוב. בדרך כלל אני ממליצה על האריאל בשביל לכתוב ולקרוא על המסך, ולהדפסה אפשר להדפיס כבר מהאריאל, אפשר להדפיס עם נרקיסים או עם דיוויד. דיוויד זה גם מאוד פופולרי להדפסה. עכשיו הנה, דיוויד. מבחינת גודל, בדרך כלל אני אוהבת, אני כותבת בגודל 12, ואם אני רוצה, אם זה נראה לי קטן, אז אני פשוט כאן שוב מגדילה את הדף. כלומר, אני רואה את הדברים בגדול, אבל זה עדיין גודל 12 כשנדפיס את זה, במקום סתם להגדיל את האותיות. עוד דברים לגבי הגופן, הצבע שלו, יש לנו פה את הגדלים. כאן כשאנחנו בוחרים, למשל אני רוצה שהמילה הראשונה בפרק, שהמילה הראשונה בפרק תהיה גדולה יותר, תהיה גודל 16. אז הנה, בחרתי אותה, ועכשיו אני רוצה בעצם שזה לא יהיה גודל 16, אלא גם כן גודל 12, עם הכל. אני רוצה בעצם שהכל יהיה גודל 14, אני יכולה לבוא לפה ולהגיד 14, וכולם הופכים להיות 14. אבל אם למשל, נעשה קונטרול Z לעבור חזרה אחורה, אם למשל אני לא רוצה להעביר את זה ל-14 הכל, אלא אני רוצה שהרגיל יהיה 14, וזה יהיה 18. אני לוקחת את הכל, ופשוט מגדילה אותם פה, בלחיצה כאן. ככה, זה עכשיו 14, וזה 18. כלומר, הוא מגדיל לי את כולם באותו יחס. מה שהיה קטן, נשאר קטן לעומת מה שהיה יותר גדול. אוקיי? כנ"ל בהקטנה. גם כשהם מקטינים מאוד, עדיין המילה הראשונה היא יותר גדולה מהאחרות. אבל בואו נחזור, הכל גודל 12. זה קונטרול A, שתופס את הכל. והכותרת נגיד נעשה אותה יותר גדולה. יופי. לגבי פסקה, אז דיברנו על הסוג פסקה. כמובן יש לנו בריבוע הקטן אפשרויות לכל מיני אפשרויות נוספות. כמובן יש לנו את הבולד ואת הקו התחתון ואת הנטוי. צבע של אותיות, יותר פחות רלוונטיים לכתיבה רגילה של טקסט. יש לנו בפסקה את המרווח בין שורות. אנחנו יכולים לעשות אותו בודד, שהמרווח קצר בין השורות, או 1.5, או כפול, איך שנוח לכם לקרוא את זה יותר. מה שנוח לכם, תסדרו לכם את ההגדרות לפני שאתם הולכים, לפני שאתם מתחילים לכתוב, או אחרי, אפשר גם. פריסת עמוד, בדרך כלל הגודל של הדף שאנחנו, דף הוורד הוא A4. אופציה נוספת זה להעביר לגודל של A5, שזה יראה לכם פחות או יותר כמה עמודים באמת יהיה בספר שלכם. אתם יכולים לכתוב את זה ישר ככה, או להשאיר את זה ב-A4 ורק אחר כך
להעביר. טורים ושוליים, אפשר, טורים עזבו, שוליים רגילים, זה מספיק טוב. אז זהו לשיעור הזה. ובשיעור הבא נעבור על עוד דברים נוספים חדשים.